שלא יודע, שידע. גניבה וגזל זה לא רק מי שלוקח דבר וישאיר אותו אצלו בחזקתו. גם אדם שמתכוון לקחת דבר ולהחזיר, זה גם גזל. שואל שלא מדעת, שואל על מנת להחזיר, גזלן. אחד ראה עת, לא יודע של מי זה, לקח, כתב איתו, זה חתם, החזיר. גזלן! אסור לקחת דבר בלא רשות שהוא לא שלך. זה איסור חמור דאורייתא. השולחן ערוך כותב בחושן משפט, סימן שמח. אסור לגנוב אפילו כלשהו שהוא דין תורה. אסור לגנוב אפילו דרך שחוק. לא, סתם צחקתי. העלמתי לך את זה סתם בצחוק. לא, הנה זה פה. לא, אסור. ואפילו על מנת להחזיר. אפילו אם אתה גוזל על מנת לשלם בכפל. אני אגנום לך 100,000 דולר ואני אשלם לך 200,000 דולר. משתלם, לא? אסור. אסור. או שאתה גוזל בשביל לצער, שיחפש. מחביא לו את זה, שיחפש. אסור. הכל אסור שלא ירגיל עצמו בכך. כך פוסק גם הרמב״ם. הלכות גניבה א' ב'. אדם יש תור. והבן אדם הזה עוקף את התור, הוא גזלן. אדם, יש לו תיק, והוא רואה מזוודה, והוא מניח את התיק שלו על המזוודה של זה שלפניו, שלא יצטרך להתכופף עד הרצפה, הוא שם את זה שיהיה לו קל פה. גזלן, אדם נשען או יושב על מכונית שמקפידים עליה. גזלן, אדם שלוקח פיסת נייר בלי לשאול של מי זה ולא נטל רשות, גזלן! נייר, כמה הערך שלו? גזלן. זה לא הולך לפי הערך, אמרנו. אמנם בדיני ישראל זה מפרוטה ומעלה, באומות העולם זה בפחות משווה פרוטה, כי הם מקפידים, אבל יש כאלה אומרים, מה? זה נהנה וזה לא חסר. כל מיני לומדס כאלה שעושים אנשים. או, המטרה מקדשת את האמצעים, הייתי חייב להציל פלוני והייתי חייב את העת לקחת ולעשות ככה ולזה, אבל לקחת מה שאסור. לא, המטרה לא מקדשת את האמצעים, לא. אז רואים שהדברים הם חמורים ביותר, וכל אחד מאיתנו צריך להיזהר מאוד מאוד מאוד. בלוף מאוד גדול שקורה, שזה עניין של הפאות הנוחיות. פאה זה לא כיסוי ראוי, זהו. נכון, לא, אני מקווה לעניין של התקרובת עבודה זרה. נכון, שיש כל זה מעבודה זרה, נכון. אבל לא צריך להגיע אפילו לזה, עצם זה ששמים. נכון, נכון. וזה גורם לאנשים להתבונן בהן, הם מחטיאות הרבים, זה לא משנה, אישה גם תלך עם מטפחת, ואם היא תעשה מגדל שלמה על הראש, אז זה גם כן לא צנוע, לא צריך רק פאה. נכון. אתה מבין? אז הנקודה היא להצניע ולא למשוך תשומת לב. ואם היא רוצה כן למשוך, אז אפילו אם היא לא משכה, היא בעלת עבירה.